מהי המשמעות של אמירת סליחות? מנהג ישראל לפני ראש השנה לקום באשמורת הבוקר ולומר את הסליחות. לפי הספרדים אומרים את הסליחות כבר כל חודש אלול, ולפי נהג אשכנזים אומרים את זה מיום ראשון לפני ראש השנה, ואם יש פחות מארבע ימים בשבוע מתחילים יום ראשון שבוע קודם. הסיבה לזה זה מחלוקת בשולחן ערוך. לפי הבית יוסף, שזה מנהג הספרדים, מתחילים מראש חודש אלול, כי מאז ראש חודש אלול זה היום שמשה רבינו עלה להר ולכתוב את הלוחות השניות, שאז היה ימי סליחה ומחילה, ואז נפתחים שערי רחמים, ובפרט לפי מה שמוסיף האריזל, שבכל חודש אלול יש התגלות מיוחדת של 13 מידות הרחמים, שלכן אומרים את הסליחות שבהם אנחנו מזכירים את המידות הרחמים כמה פעמים. לפי האשכנזים אנחנו עושים את זה ביום ראשון לפני ראש השנה, כמו שאמרנו. אחת הסיבות לזה הוא כדי להקדים, בגלל שהעולם הרי נברא לפני ראש השנה, בריאת העולם היה בחופי באלול, אבל מתחילים ביום ראשון, כי חופי באלול משתנה כל פעם ביום אחר. יום ראשון זה יום של בריאת העולם, ורוצים שיהיה לכל הפחות ארבע ימים, כמו שמוסבר הסיבה לזה בספרים, ההסבר של ארבע ימים. אבל השאלה שלנו היא בעצם מה המשמעות של הסליחות, מה אנחנו רוצים להשיג עם הסליחות, מה זה אומר הנושא של אמירת הסליחות לפני ראש השנה, בפרט שהרי יש לנו את עשרת ימי תשובה שבאים אחר כך. יש את ראש השנה, ואחרי ראש השנה יש שבע ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, ויום כיפור עצמו שאומרים, מבקשים סליחה ומחילה כמה פעמים בהלכת והשמנו. אז מה בדיוק הנושא הזה של אמירת הסליחות והמשמעות שלה לפני ראש השנה? יש סיפור מפורסם שאדמו"ר הרייץ מספר על אחד מגדולי החסידים של אדמו"ר הזקן, בעל התניא, קראו לו רב שמואל מונקס, חסיד ידוע, מפורסם בתור חסיד שנון, ממולח, עם חריפות ועומק. אז מספרים שהוא פעם נסע בדרכו לרבל אדמו"ר הזקן לראש השנה, והיה ליל סליחות ועצר באיזשהו אכסניה באמצע הדרך, וכשהגיע זמן הסליחות, היה שם זוג, בעל הבית, בעלת הבית, זוג מבוגר, העירו אותו לסליחות. רב שמואל עשה את עצמו יושן, והם העירו אותו, אמרו לו, הולכים לסליחות. אז הוא עשה את עצמו כאילו שהוא לא מבין, שאל אותם, מה זה בדיוק סליחות? והם אמרו לו, זה הולכים, מבקש מהקדוש ברוך הוא, ששנה הבאה יהיה לנו שנה טובה, ושהפרה תיתן את החלב, ושנוכל לשלם את השכר שאנחנו צריכים לשלם לפריץ, וכולי דברים כאלה. ורב שמואל אומר להם, מה, באמצע הלילה לקום, בשביל לבקש, בשביל הפרה, לאכול, לחלב, בשביל זה קמים באמצע הלילה? כמובן שהוא התכוון להעביר להם מסר. המסר שלו היה שהסליחות זה משהו הרבה יותר עמוק מעבר לזה. אבל מה באמת העומק של הסליחות, מה אנחנו באמת רוצים להשיג, ומה התוכן של אמירת הסליחות לפני ראש השנה? יש מדרש מאוד מעניין בקשר לסליחות. אומר המדרש שמשה רבינו ראה ברוח הקודש שלו שבית המקדש עתיד לחרב, ועם ישראל ילכו לגלות, ואז לא יהיה קורבנות שיגרמו סליחה לעם ישראל. בזמן שבית המקדש קיים, יהודי היה מביא קורבן לבית המקדש, ואז הקדוש ברוך הוא על ידי הקורבן היה מביא סליחה. אבל ברגע שלא יהיה בית מקדש, לא יהיה קורבנות, איך יגרמו סליחה לעם ישראל? אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא הראה לו ואמר לו שעל ידי שבני ישראל הם יאמרו סדר סליחות, אז וזה כולל את 13 מידות הרחמים ושאר הסדר סליחות, הם יביאו סליחה וכפרה כמו באמירת קורבנות בבית המקדש. ולא רק זה, אלא שהקדוש ברוך הוא בעצמו, אומר המדרש, הראה למשה רבינו איך עושים את זה. הוא התעטף כביכול בתלית והראה לו את הסדר, איך עושים את הסדר הסליחות, כדי שבני ישראל בזמן הגלות ידעו איך עושים את זה. שזה מדרש נפלא ביותר, שלכאורה מעניין, צריך להבין. הרי קורבנות, אנחנו לא אומרים שהקדוש ברוך הוא בעצמו הראה איך עושים את זה, כמו בכל המצוות. הקדוש ברוך הוא ציווה למשה רבינו 613 מצוות, אנחנו לא מוצאים שיהיה כתוב שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו שצריכים לעשות כך וכך ותעשו אותו דבר. יש על דברים מסוימים, יחידים ביותר, שלכן צריך באמת הסבר. בנוגע לקורבנות עצמם, שעל זה אנחנו מדברים פה, לא מוצאים שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו על כל קורבן מה עושים ואיך עושים. מגיע לאמירת סליחות, הוא בעצמו כביכול הקדוש ברוך הוא התעטף בתלית והראה למשה רבינו איך הוא עושה סדר סליחות, כדי ללמד אותנו איך לעשות סדר סליחות. מדרש נפלא ביותר.
כדי להבין מהו העומק של אמירת הסליחות, ושזה מתבטא בעצם במדרש הזה גם כן, אז אנחנו צריכים להקדים לנוסח שאנחנו אומרים את זה בעצם כל יום בתפילה שלושה פעמים. בקשר לעניין הסליחות, יש הרי גם כן את הברכה של סליחות שאנחנו אומרים כל בוקר, וכל צהריים, וכל ערב, בשחרית, מנחה וערבית, סלח לנו, אבינו כחטאנו. אומרים את התפילה הזאת, סלח לנו, והקים סליחה מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים, סלח לנו, אבינו, כי חטאנו. וגם פה נשאלת שאלה פשוטה. הרי לחאורה, מה זאת אומרת, סלח לנו, אבינו, כי חטאנו? בן אדם מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, למרות שהוא חטא. אשר חטאנו. לחאורה, אז הרי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, חטאנו לך הקדוש ברוך הוא, ולמרות שחטאנו, התנהגנו לא טוב, אנחנו מבקשים סליחה. או בגלל שחטאנו, אז אנחנו מבקשים סליחה, אז זה אשר חטאנו. כשאתה אומר כי חטאנו, זה כאילו שאתה אומר, אתה אומר סיבה, סלח לנו אבינו, למה הקדוש ברוך הוא צריך לסלוח אותנו? כי חטאנו, בגלל שחטאנו, לכן הוא צריך לסלוח. למרות שחטאנו, הוא צריך לסלוח. שאלה הזו שואל אדמור הזקן, באחד ממאמרי החסידות, שנאמרו בקשר לראש השנה. שאלה, שההסבר שלה, הסבר נפלא ביותר, שנותן לנו הסבר מעמיק, הסבר חדש להבין את העומק של אמירת הסליחות ומה אנחנו בעצם מצפים ומבקשים להגיע בימי הסליחות. אז על זה אנחנו היום נדבר, להסביר את העומק העניין של אמירת הסליחות ובקשת הסליחות שיהודי מבקש על פי תורת החסידות. וההסבר לזה הוא כך. כאשר יהודי מקיים תורה ומצוות, אז הוא בעצם ממלא את הרצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו לעם ישראל במתן תורה, נתן לנו 613 מצוות, 248 מצוות תעשה, 365 מצוות לא תעשה, שעל ידי זה יהודי, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, יהודי מתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי זה שהוא ממלא את הרצון של הקדוש ברוך הוא. ובוודאי כשאנחנו ממלאים את הרצון של הקדוש ברוך הוא, גורמים נחת רוח לקדוש ברוך הוא. בלשון הידוע, נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני. כשאתה עושה את הרצון של המלך, ולא סתם מלך, אלא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא גילה לנו את הרצון שלו בתורה ובמצוות, מה הוא רוצה מאיתנו, וכשאנחנו מקיימים את הרצון שלו, אז אנחנו גורמים לו נחת רוח גדול ביותר. ברגע שיהודי אבל עובר על רצון העליון, נכשל באיזשהו חטא, או באיזה דברים שהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות והוא לא עשה אותם, או דברים שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא לא רוצה שנעשה אותם והוא כן עשה אותם, מצוות תעשה או מצוות לא תעשה, אז מה שקרה פה, היה פה הסתלקות הרצון כביכול. כלומר, הוא עשה משהו נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. וכשעושים משהו נגד הרצון, אז הרצון כביכול מסתלק, כביכול הקדוש ברוך הוא נמצא בתנועה של הפך הנחת רוח, הפך הרצון, הוא לא מרוצה כביכול מהאדם שהוא עושה נגד הרצון שלו. כשיהודי אבל מתעורר בתשובה, אז ההתעוררות התשובה זה אומר שהיהודי חוזר שוב לקדוש ברוך הוא. יהודי חוזר ומחדש את הקשר שלו אל הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו חוזרים לקשר, איך אנחנו מחדשים עוד פעם את הקשר עם הקדוש ברוך הוא אחרי שהיה הסתלקות הרצון? הרי הרצון של השם הסתלק מאיתנו. איך אנחנו מחדשים את הקשר הזה? אז ההסבר הוא שיהודי יש לו נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. הנשמה של יהודי אף פעם לא התנתקה מהקדוש ברוך הוא. גם בשעה שיהודי חוטא, רחמנא ליצלן, אז הנשמה שלו נשארת קשורה עם הקדוש ברוך הוא. והיא בעצם הנשמה גם עכשיו היא לא רוצה, יהודי במהותו לא רוצה להיות נפרד מהקדוש ברוך הוא. ובלשון אדמור הזקן בתניה, גם בשעת החטא הייתה באומנה איתו התברך. הנשמה גם בעת החטא נמצאת בקשר. היא לא מעוניינת, היא לא רוצה, וכואב לה, מצער לה הניתוק הזה. ולכן מיד אחרי הדבר הזה מתעורר אצל יהודי הרגש של חרטה, בושה, שהוא רוצה לחזור ולהתקשר לקדוש ברוך הוא. כמו שהרמב״ם הידוע גם כן אומר בהלכות גיטין פרק שני, שכל יהודי בעצם מהותו רוצה לעשות את רצון העליון. כשהוא נכשל, זה לא הוא, יצרו או תקפו. היצר הרע תוקף אותו כביכול, אונס אותו כביכול, ושם אותו במצב לא נעים. אבל הוא בעצם, היהודי בעצם מהותו לא רוצה. כי הקשר של יהודי עם הקדוש ברוך הוא, זה קשר שמעל ומעבר לכל דבר. זה קשר מהותי, זה קשר של בן עם אבא. זה קשר של בחירה שהקדוש ברוך הוא בחר בכל אחד ואחד מישראל, בבחירה עצמית, אתה בחרתנו מכל העמים. ולכן הקשר של יהודי עם הקדוש ברוך הוא, זה מעל ומעבר כל דבר. ברגע של התשובה, כשיהודי שב אל הקדוש ברוך הוא, מתעורר הקשר המהותי הזה של יהודי עם הקדוש ברוך הוא. וזה פותח רצון חדש ממקום יותר עמוק. הרצון של הקדוש ברוך הוא ליהודי, שבעצם הקדוש ברוך הוא תמיד
רוצה את היהודי. הרצון המהותי של הקדוש ברוך הוא. הרצון של הקדוש ברוך הוא ביהודי מגיע ממקום הכי עמוק. כי זה הבן שלי. בין כך ובין כך אתם בניי, כמו שכתוב במדרש. הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל יהודי ויהודי מהמקום המהותי הזה, ושם יש אהבה, רצון ועונג בעצם המהות של יהודי. וכאשר יהודי שב בתשובה, עושה תשובה, אז הוא מבקש כביכול שיפתח רצון חדש ממקום יותר עמוק, שיותר גבוה כביכול מהרצון שיש בתורה ומצוות. זה הרצון המהותי העצמי של הקדוש ברוך הוא בעצם המהות של יהודי, כפי שהוא דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. הדוגמה לזה, אומר אדמור הזקן, זה כמו שיש לך מעיין, באר או מקום של מים, ובשלב מסוים המעיין התייבש. פתאום הכל התייבש, אין מים. האדם מה הוא עושה? הוא יודע שעכשיו אמור לחפור, אני חופר ביותר ביותר בעומק האדמה, אז אני אגלה מקום מים חדש, מעיין חדש של מים שנמצא עמוק באדמה. התשובה של יהודי הוא, הכוונה של התשובה של יהודי זה לעורר רצון חדש ממקום יותר עמוק, שהקדוש ברוך הוא בעצם אוהב ומתענג על המהות של כל יהודי, וזה מתעורר, זה הרצון הדבר הזה, יהודי פועל את זה על ידי התשובה שהוא עושה. וזה בעצם מה שאנחנו אומרים בתפילה. סלח לנו אבינו כי חטאנו. כלומר, העניין של הסליחה, במילים אחרות זה אומר, לא רק אני מבקש סליחה, עשיתי משהו לא טוב, סליחה. סליחה פירושו, אני רוצה לעורר, לגלות רצון חדש. שהקדוש ברוך הוא יהיה מרוצה איתי. סלח לנו אבינו, אני יודע שעל ידי החטאים והבנות היה איזשהו התרחקות, היה איזשהו ניתוק כביכול ברצון של הקדוש ברוך הוא, כי עברתי על הרצונות שלו, ולכן גרמתי חוסר נחת רוח, חוסר סיפוק, חוסר עונג אצל הקדוש ברוך הוא. לכן אני אומר, סלח לנו, שיהיה התגלות של רצון חדש, ממקום יותר עמוק, יותר גבוה. הקדוש ברוך הוא, שהוא נקרא בלשון החסידות, בעל הרצון. הוא לא משובד, הוא לא מוגבל, הוא לא מדוד ברצון שלו. זה ההבדל. יש למשל אצל בן אדם, אצל בשר ואדם, כשהוא כביכול מחובר לרצון שלו, משובד אל זה, אז כשלא עושים את הרצון שלו כועס, ואחרי זה לבקש סליחה, בסדר, סלח לך, אבל הרצון שלי לא נעשה. אבל כשמדברים בנוגע לקדוש ברוך הוא, שהוא בעצם לא מוגבל, לא משובד, הוא לא במצב שהוא מחובר לרצונות שלו, הוא בעצם למעלה מזה. אז גם שיש את הרצון, הוא לא משובד לזה. ולכן יהודי יכול לפעול על ידי התשובה שלו, על ידי שהוא אומר, סלח לנו אבינו, הוא מעורר רצון חדש ממקום יותר עמוק, מהמקום שבו הקדוש ברוך הוא מגלה את האהבה העצמית, המהותית, היותר עמוקה שיש לו לעצם המהות של יהודי. כשמתעורר התענוג של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, אז כל החטאים מתבטלים, ואז יש סליחת הבנות. אז לכן, כי חטאנו, בגלל הסיבה, בגלל שחטאנו, אז אנחנו צריכים לחפור יותר בעומק. ולכן, סלח לנו, אנחנו מבקשים שיתגלה הרצון העמוק של הקדוש ברוך הוא, שבו נהיה סליחת הבנות, כפרת הבנות, וכמו שאומרים בפסוק המפורסם בפרשת תצא, קראנו את זה לפני כמה שבועות, ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם. ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוקיך. אז מה הפסוק אומר פה? בגלל שאהבך השם אלוקיך, הקדוש ברוך הוא אוהב את היהודי. אהבה של היהודי, הקדוש ברוך הוא ליהודי, זה אהבה של אב לבן לתינוק, כי נער ישראל ואוהבו כמו תינוק שאוהבים אותו, ולכן לא תופס מקום ההתנהגות שלו. אהבה עוברת את כל הגבולות. בגלל שאהבך השם אלוקיך, לכן לא אהבה, הקדוש ברוך הוא לא מעוניין להקשיב לשטן המקטרג, לבלעם שמתלבש בלבושים שונים של מקטרג, שמגיע להפריע לעם ישראל בימים האלה של ימי הדין. ולא רק שהוא לא שומע אליו, עוד יותר הוא הופך את הכללות לברכות. הזדונות נעשים לזכיות. אז בעצם זה היסוד של אמירת הסליחות. היהודי יודע, עם יהודי ניגש לקדוש ברוך הוא, והוא אומר לקדוש ברוך הוא סליחה, הוא מבקש סליחה ומחילה, בזה הוא מעורר, על ידי בקשת הסליחה, הוא מעורר את הרצון החדש מהמקום היותר עמוק, העונג והרצון שיש לקדוש ברוך הוא בכל יהודי ויהודי, שמצד זה יכולים לנקות ולהוריד את כל הפשעים והאבונות. אז הדבר הזה מסביר לנו גם כן מה היה הסיבה המיוחדת למה היו צריכים את אמירת הסליחות על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא יתעטף בתלית. אז ההסבר לזה, כמו שהרבה מלובביץ' הסביר פעם באחד השיחות בימים שהסמוכים לראש השנה, הוא אמר ככה: כשיהודי עובד את הקדוש ברוך הוא ומקיים תורה ומצוות, אז הרי הוא בטוח שהקדוש ברוך הוא מקבל את המצוות שלו באהבה וברצון, אין לו ספק. אז זה ודאי. בזמן בית המקדש, אז גם כאשר יהודי נכשל, אז הוא ידע, מגיע לבית המקדש, ובבית המקדש היה לו התעוררות תשובה, כמו שכתוב בספרים, ואז היו מביא את הקורבנות, והתורה נתנה לו את האפשרות על ידי הקורבנות, הקדוש ברוך הוא סולח לנו. אבל כשיהודי נמצא בזמן הגלות,
נמצא בתוך הגלות הארוכה והאיומה והחשוכה, והוא יודע שכל הגלות זה מפני חטאינו, גלינו מארצנו. הסיבה היחידה שיש גלות זה לא בגלל שגוי, רחמנא ליצלן, יכול לשלוט על יהודי. אין כזה דבר. אין לגוי אפשרות לשלוט על יהודי. יהודי נמצא בגלות זה אך ורק מפני חטאינו, גלינו מארצנו. וכאן נכשלתי בעניינים לא טובים במשך השנה. אז אין לו מצח, אין לו פנים להעמיד את עצמו, איך אני עומד פנים אל פנים מול הקדוש ברוך הוא. ולכן אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לא רק אני אומר לך מה הם צריכים לעשות, אני יודע שפה הם צריכים איזה כוח מיוחד, הם צריכים דוגמה, הם צריכים שאני בעצמי יראה להם איך זה עובד. כאן צריכים איזה כוחות מיוחדים לעורר אצל יהודי שהוא לא יתייאש חס ושלום, שלא ייפול ברוחו. מגיע הימים הגדולים האלה שמתחילים להיכנס לימי ראש השנה, אנחנו עומדים להיכנס ליום הדין, עומדים להיכנס לימי ראש השנה וימי עשרת ימי תשובה. יהודי מרגיש מי אני ומה אני שאני יכול לעמוד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואני יודע שאני לא בסדר. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו מראה את הדוגמה ואומר למשה רבינו, אני שם את התלית ואני אומר את היהודי מלמידות הרחמים את הסליחות, כדי לתת ליהודי את הדוגמה ואת הכוח, כי הקדוש ברוך עושה את זה, כי זה גם נתינת כוח, שכיו כל אחד ואחד כשיגיע הימים האלה ידע מה הוא צריך לעשות, וידע שעל ידי זה שהוא יאמר את הסליחות, אז על ידי זה הוא יוצר, הוא בעצם מגלה את הרצון החדש הזה, הרצון העמוק, הרצון שמושרש עמוק עמוק אצל הקדוש ברוך הוא, שהאהבה העצמית, הקשר המהותי שיש בין הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מישראל. אז זה בעצם נותן לנו הסתכלות עומק בהבנה באמירת הסליחות. על פי ההסבר הזה אנחנו גם כן מבינים למה אחד מהדברים שאנחנו אומרים בנוסח של הסליחות. אנחנו אומרים בנוסח הסליחות, כמדומני שזה בכל הנוסחאות אומרים, להתחלת הסליחות, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. מה הפירוש לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים? הפירוש הפשוט, ההסבר הפשוט של הפסוק הזה, זה שאנחנו אומרים אתה הקדוש ברוך הוא צודק, אנחנו עומדים לפני המלך, אנחנו אומרים אתה צודק ולנו בושת הפנים, אנחנו מתביישים, חטאנו, אשמנו, בגענו, לא התנהגנו טוב, אתה צודק ואנחנו מלאי בושה מההתנהגות שלנו. אבל בעצם אם ככה, לא מובן למה אומרים לך השם הצדקה. הצדק, המילה המתאימה בלשון הקודש, אם אנחנו אומרים אתה צודק, כן, אז המילה צריך להיות צדק, לא צדקה. אנחנו יודעים שצדקה פירושו נתינה של חסד, נתינה שבן אדם נותן לעני ואביון גם אם הוא לא מגיע לו, הרי זה בעצם השורש של העניין של צדקה. וכאן מגיע הפירוש העמוק על פי כל מה שהוסבר קודם. יהודי מגיע לפני ראש השנה, בסוף חודש אלול, מגיע ימי הסליחות, יהודי נעמד מול הקדוש ברוך הוא ואומר, לך השם הצדקה. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יתנהג איתנו באופן של צדקה, באמת. לא צדק, צדקה. צדקה פירושו לפנים משורת הדין. צדקה פירושו נתינה ממקום ששם עמידת הדין לא תופס מקום. ולנו בושת הפנים, בגלל שהיהודי יש לו את הבושת הפנים, הבושה הפנימית של יהודי, כשמדברים על בושה מתכוונים התבטלות. בחסידות מדברים על בושה, לא ממקום בושה בגלל שהתלכלכתי אני מתבייש, אלא מדברים פה על יראת בושת. הבושה שאתה עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאתה עומד לפני מלך גדול, איש קדוש, איש מרומם, איש צדיק, איש שמשכמו ומעלה, אז זה מעורר אצלנו בושה טבעית. התבטלות פנימית, מי אני ומה אני כלפי האדם הגדול הזה. אותו דבר כשמגיע ימי הסליחות. דווקא בגלל שבימי הסליחות מתגלה הקשר המהותי של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, איך שהוא למעלה מהרצון של העולמות, למעלה מהרצון של תורה מצוות, איך שהוא במהותו ועצמותו, כביכול מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. כשאנחנו עומדים לפני המלך, אז יש את הרגע של יראת בושת. היראה, הרוממות, זה לא יראת העונש, זה מדובר על יראת בושת, יראת הרוממות מול גדולתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ודווקא בגלל שהקדוש ברוך הוא סולח ומוחל לנו, דווקא בגלל שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יש לו סולח ומוחל ליהודי על ההתנהגות שלו, דווקא זה הרי מעורר אצלנו את הרוממות שלו באופן הרבה יותר נעלה. כמו שמסביר אדמו"ר הזקן, שבמלוכה רגילה, כשמדברים במלכות של עם רגילה, למרות שהמלך ירצה לסלוח, אבל המלך הרבה פעמים יש כללים במדינה, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. יש שרים, יש משטרה, יש חשבונות, יש כל מיני דברים שהמלך בעצמו הוא גם כן תפוס כביכול, הוא גם כן משובט כביכול לכללי המדינה. אז הוא לא תמיד יכול לסלוח גם אם הוא רוצה. אבל במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, במדרגה הזאת איפה שיהודי מתעלה על ידי ההתעוררות התשובה שיש לו, זה במדרגה של המלך שבו אין שום גבולות.
כי אימך הסליחה למען תיברא, כמו שאומרים בתהילים פרק ופלמד, שבעזרת השם בעשרת ימי תשובה, אנחנו נגיד את זה כל יום. דווקא בגלל שאימך הסליחה, לכן למען תיברא, זה מעורר יראה. בגלל זה שהקדוש ברוך הוא, אנחנו שמים לב, שאנחנו עומדים לפני מלך הגדול, הקדוש ברוך הוא שהוא לא מוגבל בשום גבולות, והוא לא משובד לשום גדרים, לשום כללים. ולכן, כי בגלל שהוא בעצמו, למעלה מכל כללים ומכל דברים של עולמות וסדרים וכתרוגים, אז לכן הוא זה שיכול לסלוח לנו. העניין הזה, העמידה לפני המלך, זה עצמו מעורר אצלנו את העירת בושת, עירת הרוממות, למען תיברא, כך אנחנו יכולים להיכנס לראש השנה. הרי בראש השנה זה היום שבו יהודי ימים נוראים. מה הפירוש ימים נוראים? עשרת ימי תשובה, ראש השנה, הכיפור, הסרט, זה נקרא ימים נוראים. ימים שבו מתגלה היראה הפנימית של יהודי לקדוש ברוך הוא. ימים נוראים זה לא ימים של יראת העונש על פי תורת החסידות. הימים נוראים זה ימים שמתגלה היראה הגדולה, יראת המלך, יראת הבושת, יראת הרוממות, שאנחנו עומדים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמורים בתפילה. אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, קדוש אתה ונורא שמך, ואין אלוקה מבלעדיך. הקדושת הקדוש ברוך הוא, קדושת עצמותו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו עומדים מול הקדושה הזאת כדי להגיע ליראה הזאת של יראת הרוממות, יראת הבושת. אנחנו מקדימים לפני ראש השנה, מבקשים את הסליחה, כי אימך הסליחה, על ידי שאנחנו מעוררים את הסליחה הזאת, זה עצמו נותן לנו את ההרגשה לפני מי אנחנו עומדים, לפני מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו, שרק הוא בידו נמצאת הסליחה, וזה עצמו מעורר לנו את היראה, יראת הבושת, לפני הקדוש ברוך הוא. וידוע מה שכתוב בספרים, שתשוב אותיות בושת, שתשובה אמיתית זה הבושה הזאת שמתעוררת אצל יהודי, שזה עצמו מביא אותו לתשובה הפנימית, ואז יש את הסליחה והמחילה והכפרה מכל העניינים. ולכן כשאנחנו נמצאים בימים האלה של ימי הסליחות, אז אנחנו בעזרת השם כל יהודי עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואמירת הסליחות זה בגלל ההתבוננות הזאת, כמו שהסברנו, יש בזה שתי תערובת של שתי רגשות, לכן אנחנו רואים שבסליחות יש גם סוג של מרירות עם שמחה, וגילו ברעדה, סוג של תערובת של שמחה ורעדה, שמחה ויראה שמרובבים ביחד. כי בעצם כשעומדים לפני המלך, זה הרגשה האמיתית שיש. אתה שמח, שמחה גדולה ביותר שאתה יכול לעמוד מול המלך. יחד עם זה, בושה גדולה שמעוררת יראה ואימה. וזה בעצם, מי שזכה, זכיתי כמה וכמה שנים להיות, לנסוע, לבקר את הרב מלובביץ' ולהיות אצלו בימי הסליחות. וזה אחד מהדברים שראינו. כשהיינו אצל הרבה, שלפני הסליחות ואחרי הסליחות, החסידים נהגו לרקוד, לנגן, להיות בשמחה. ובסליחות עצמם, ברגע שהרבה נכנס לאולם הגדול של הבית כנסת ב-770, אז היה אימה ואירה, היה האווירה השתנתה מן הקצה לקצה, הסליחות נמרו עם הרבה יראה והתבטלות, וגם לפני וגם אחרי היה שמחה, זה היה סוג של תערובת, הרגישו באוויר את וגילו ברעדה, השמחה ורעדה ביחד, כי בעצם זה הנושא של הסליחות, ובזה אנחנו מתכוננים ליום, ימים הקדושים, ימים הגדולים של ימים נוראים, שהתגלה הקדוש אתה ונורא שמך ואין אורכה מבלעדיך, ובפרט שאנחנו מבקשים שכבר יהיה ההתגלות של משיח צדקנו, שאז הרי כתוב שתהיה ההתגלות העירה הגדולה, העירה של הקדוש ברוך הוא בעצמו, לבוא בסלעים כמו שכתוב, מבני פחד השם באדר גאון הוא זו, שהתגלה בגאולה אמיתית והשלמה, מלוך על כל עולם מכבודך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, שתהיה כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה מתוקה לכל כלל ישראל.